Bon, ça va pas du tout la coupe là. Je suis arrivé à The Hair Studio. Ce sont des très très gentils coiffeurs qui m'ont proposé de me refaire une beauté. Évidemment, j'ai pas pu refuser. Shalom, Alex, manishma. Ma kore, ma sonra. Seder. Ani modelcha lehazmin otanu achshav ba mispara shelcha. תודה רבה, תודה מספרה רבה. מספרה או מספרה? מספרה. מספרה, כן. או סלון. תלוי איך אתה מעדיף. סלון זה היי, סוסייטי, מספרה ברגיל. אתה מעצב שיער, אתה ספר. איך אומרים עכשיו בארץ? זה תלוי. ספר זה המונח הכללי, מעצב שיער זה משהו שהתווסף גם למילה גבוהה יותר בעיקרון, כן. אבל בשכונות קוראים לזה ספר, בתל אביב יקראו לזה מעצב שיער. אלכס, אתה ספר לפני כמה זמן? 7 שנים בערך כבר. 7 שנים? כן. אז אתה כבר מנוסה, ואני חושב שאתה תעשה לי צפורת ממש מה... באמת. הכי טוב שיש. באמת? ברבל. אתה יכול לעשות לנו הדגמה? בטח. כן? בוא שנתחיל. בבקשה. בבקשה. נשים עליך. אז מסווה, כמו סאר, ובפר עם טיט דמונסטרציון. עם המיקרופון זה לא כל כך... לא, זה בסדר, תוכל להחזיק אותו. זה הפעם הראשונה שאתה מספר מישהו עם מיקרופון? Non, pas mettre là. On lui a très gentiment demandé d'arrêter la musique. Normalement ici, il y a une musique comme une boîte de nuit. Ahmed Takcheri itra. Kacha betzakot yoter. Taseli tisporet tova. Anachnu ohavim ki ze gorem la makom liot chay yoter ma'asher kula beshaket. Achshav anachnu be'atzav artivim et ha'se'ar. Kacha yoter kal ligzor ve'kacha gam ha'se'ar lo yipol alecha. Anachnu natchil neged im orech mesuyam po. כן, אתה רוצה קצת לתקן את כן, התספורת, נכון? כן, כלומר שזה ייראה נקי יותר, קצת, אתה יודע, לרענן את מה שיש לך בעצם. אוקיי, אלא ריבו רפרשיר, לרענן, רפרשיר. אומרים שאתה מספר אותי? אני מספר אותך עכשיו. ואתה כן. יכול לספר לי גם כן כמה סיפורים? בטח, בוודאי. הספר שמספר דברים? הספר שמספר סיפורים. אתה עושה שתי דברים ביחד, אתה גם הפסיכולוג כזה של לקוח. כן? בטח. המטופלים... המטופלים. מספרים לך כל מיני דברים מהחיים שלהם? על הכל. כן? החל מחיי נישואים ועד לסדרות וסרטים וכדורגל, הכל. Alors bon là, effectivement, il me dit que les sapeurs, ça veut dire couper les cheveux, mais ça veut aussi dire raconter. C'est deux mots qui sont exactement pareils, mais qui veulent dire deux choses différentes. Les sapeurs donnent le mot sapar, qui veut dire un coiffeur, on l'a vu tout à l'heure. On dit aussi à Tel Aviv, meatsef sear, c'est-à-dire quelqu'un qui design les cheveux. Alex, à ta yachol, les sapeurs, les... כל השירותים שאתה מציע ללקוחות, כן. גם לגברים וגם לנשים. גברים ונשים. מעניקים כל טיפול לגבר, בין אם זה שיער או זקן, כי היום גם זקנים מאוד הולך. כן, אתה מטפל בזקנים. כן, בוודאי. בזקנים או בזקנים? כן. בסקנים, עם סקנים וסקנים וסקנים, גם, יפה, זה משחק גדולי. נוקפה קונפונד רק לביו, סקנים זה לביו עושים. ונשים באות אלינו, בין אם זה תספורות, אופנים או גוונים, בלייאז' כאלה. אופנים זה ברושינג? ברושינג, פן בעברית. פן, פן. כן, לעשות פן, וגם לזה קוראים פן. מייבש שיער. מייבש שיער או... פן. פן, כן. פן זה אומר ברושינג, למדם סיבו... Vous veniez faire un petit brushing chez Alex. Ani rotsa fen. Ani rotsa la'asot fen. Ata gam ken metapel benashim. Betach bevadai. Ken, hakol, kol ma shehem tzrichot. Achel mitzvaim, fenim, itzuvim shonim. Alors tzvaim c'est les couleurs. Ata ose tzvaim gam ken la'gvarim? Tu fais des couleurs aussi pour les hommes? Non, rak tzvaim, gam achlakot. Ah, achlakot? Achlakot c'est des lissages. Lissages, oui. Achlakot Brazil? Brazilian lissage. זה מעניק לגבר את האופציה לשיער אירופאי, כזה, כמו שלנו. זה טבעי אצלך, זה טבעי. כן, אני רוסי, אירופאי. כמו שהוא רוסי, הוא אמר, לי זה נורמל, יש לו ליסאז' דז'ה נטורל. אתה עושה מאוד קצר בו? בדרך כלל כן. זה יכול להגיע ממידות כמו אפס ועד למידות ארוכות יותר. אז אנחנו יכולים לעשות את זה או לעשות את זה לונגר? בשפה המקצועית קוראים לזה פייד. אפשר לעשות פייד, נגיד, מ-אפס שלאט לאט ייכנס. מעברים. בדיוק. מעברים. אז לזה קוראים פייד. Ah ok, ça, donc... anglais, ma mila ok, donc ça veut dire faire un petit dégradé en fait. Mais comme la nashim a une fade? Non, la nashim c'est dégradé, c'est dirug. Ah dégradé? Dirug. Ah dirug. Dirug, dirug c'est dégradé. Okay. Shalom, on veut ça dirug, bevakasha. Ok, dirug ou pas yachar, moi je suis mal défaut. Yachar, là, nous, on va s'adder à l'emala, כדי שלא יהיו כל מיני שוונצים. והשיער יישב יפה. כל מיני? שוונצים כאלה, שיער סורר. עכשיו אתה, מה אתה עושה? אחרי שאני חושב שנגיד סיימתי, אני בעצם מייבש את השיער. Alors là, il va sécher les cheveux, לייבש את השיער. הנה, עכשיו אתם תראו דוגמה. כמו תום קרוז. כמו תום קרוז. כן, כמו תום קרוז עכשיו. אם מישהו רוצה, כל השיער אחורה. איך אומרים? לסרק את השיער אחורה. כל השיער... קדימה. קדימה. וזה לצד. ושביל במרכז?
לא, זה כבר לא, לא אופנתי. אל תלמדו. אל תעשו את זה. לא, אל תעשו, לא, אין טעם בזה. פה אתה מקצר, אתה מגלח, אתה... לא, אני רק עושה מסגרות. איפה לפינישיון, לקדר, מסגרת זה לקדר. לפני התספורת, אתם חופפים את ה... אנחנו חופפים את הראש. סולבי לשבוע, אני לחפוף את השיער. אתה יכול לדבר על האביזרים שבהם אתה משתמש? אתה משתמש במספריים? במספריים, במכונה. כן, מכונת גילוח? זה מכונת תספורת שאיתה באים ראשים ואני יכול לדעת כמה מילימטרים אני מוריד. אז זה ראשים, ראשים. כן. ומה שעשיתי לך לפני זה מספריים כאלה מיוחדות. אתה יכול לדלל. לדלל? כן, שיהיה ממש קצת שיער. כשיש הרבה שיער אז עושים דילול. או דיזיפסיה, להוריד... נפח, ווליום. כן, נפח. ואתה יכול לעשות אותו טקסטורה. ועכשיו... המוצר האחרון זה הסכינים. הסכינים ל... עם הסכינים האלה... לרזוח, לקוטו. זה חד פעמים, משתמשים לקוטו. בזה וזורקים. עם זה אנחנו עושים את כל המסגרות כדי שזה ייראה נקי. עכשיו אנחנו ניגש לחפוף, ואחרי החפיפה אני אסדר לך את השיער. חופפים בכיור, נכון? נכון. איך אתה אומר ללקוחות? בוא לחפוף. בוא לחפוף. כן, הולך לכיור. בוא, עכשיו אתה יושב פה. עם המגבת, רק לסרוויאט. אם המים יותר מדי חם, אומרים לקרר את המים. כן, אפשר קר יותר. אם זה יותר מדי... קר, אומרים לחמם. לחמם, בבקשה. אוקיי? Si c'est trop chaud, on dit לקרר, si c'est trop froid, on dit לחמם. תגיד לי אתה, רגע. בבקשה, עם החום שבחוץ, אני מעדיף ממש קר. כפו. עכשיו אנחנו חוזרים לכיסא. לגעת בגולגולת של מישהו, יש... קרבה. קרבה, יש קרבה. מסוימת, כן, יש אינטימיות מאוד מסוימת. נכון. איך אתה... איך אתה מתמודד עם... כן, איך אתה מתמודד עם זה? אני... שתי דברים. Je dis que toucher le crâne comme ça de quelqu'un, il y a quand même une intimité, יש אינטימיות מסוימת. אני מבין שהלקוחות יודעים את זה. הם יודעים שהם באים והולכים לגעת בהם ובמשהו שהוא נורא יקר להם. אז אחד זה לשמור על מקצועיות. Il doit garder un certain professionnalisme, מקצועיות. לא לעשות מעבר למה שצריך. ושתיים, זה אינטימי כשאתה עושה את זה לאינטימי. אוקיי? אם אתה עושה את זה אינטימי ופתאום בנגיעות זה כזה משתדר ופתאום אתה דופק לו ריקוד כזה ואני פותח את העיניים אז אתה עובד? הן באות להתפנק, הן באות לשמוע מחמאות. כן. גם גברים באים לשמוע מחמאות. כן. כל דבר שהוא קשור לסקסי, למושך, כי על זה העולם עובד בסופו של דבר. בטח. בוא תראה איך אתה הופך להיות סקסי עכשיו. כשהייתי קטן, היה סדרה צרפתית שבדודה שלי הייתה רואה והייתי רואה איתה. היה פעם סדרה כזאת. שהם בקולג' כזה או משהו, החברים של אלן. אלן אלי גרסון. וואי וואי. אלן אלי גרסון. אני זוכר שהייתי קטן. זה עבר בטלוויזיה הרוסית? כן, גם. היא רואה אלן אלי גרסון כאילו הייתי פצי. אז עכשיו, תתאר מה שאתה עושה, אתה מייבש את ה... ברושינג בעצם, כמו ברושינג. אתה עושה פן, פן. לייבש את השיער. כן. יש כמה סוגים של שיער, נכון? נכון, יש הרבה, יש הרבה. שיער חלק, שיער מטולטל. מטולטל, יש שיער גלי. גלי, wavy. Ah oui, gali ça veut dire, alors metoultal c'est bouclé, yeah. Khalak c'est raide, comment, gali? Gali, wavy. Ah, gali ça veut dire vraiment ondulé. יש כמו שיער תימני, שזה... מה זה, איך קוראים לזה? לא יודע, גם אני אמת לדעת. שיער יבש. שיער יבש. אחרי שבעצם ייבשנו, מה שנותן לנו את האפקט, את הקסם, זה החומר. Alors, את הקסם, la petite touche de magie. De magie. לשיער כמו שלך, כן. מתאים נורא חמר. חמר מה זה? זה וקס? חמר, לא, זה קליי על בסיס טבעי. כן. שהוא לא מקשה את השיער. אבל זה מחזיק? מאוד. מעמד? ואתה יכול לגעת בזה, וזה כן. לא מתקשה. תן לי לנגוע. תרגיש חופשי. וואו. אה? זה כמו... מג'יק. יש לך הרבה לקוחות צרפתים שבאים כן. לכאן? כי אתה בשכונה. גם בשכונה. אתה בשכונה של הצרפתים? כן, מכירים פה כבר כן. את המקום. אז אנחנו עוברים הרבה מפה לאוזן בקהילה הצרפתית פה. בדרך כלל, מה מבקשים הלקוחות הצרפתים? בהתחלה הם לא סומכים... Qu'est-ce que demande en général les clients français? בהתחלה הגברים לא סומכים על הספרים הישראלים. אז הם אומרים, מה תעשה קצת? כן, כי הם מפחדים. הם מפחדים, הם לא... מפחדים. כי הם רואים פה את כולם עם קצוץ כן. ושיער ארוך. כן. ובאירופה... זה לא בדיוק ככה. אנשים אוהבים שם שיער, שיער קצוץ או לא מקובל. אז תלוי בסגנון. בקהילות, כן, מאיפה שהם באים. אז זה בהתחלה, עד שהם מגלים לאט לאט שאפשר גם לשמור על שיער. בהדרגה, בהדרגה, לא... עד שהם חיים פה לפחות שנתיים ואז הם מבינים שעם החום, חם פה, אז אתה חייב... והם חוזרים עם קעקועים וזהו? אני עובד על זה, לאט לאט. לאט לאט הם יבואו עם איזה פרח או משהו. בוא נדבר רק שנייה על הנשים. הרבה נשים אוהבות היום את המבחר צבעים שהולך על שיער. Okay. שהוא מתחיל מהשיער הטבעי שלהם okay. עד לבלונד. כן. Okay. כזה מעבר. אז זה מעבר? כן. הבלייאז' entre leur couleur d'origine et du blond.
כן. ו-wave. אה, oui, ils veulent... Brushing wave. אוקיי. בגלל, הם אוהבים את זה, כי זה יותר טבעי, זה נראה משוחרר. כשזה חלק מדי, זה נראה עשוי. אישה לא אוהבת שיראו בה שהיא עשתה משהו. כן. היא רוצה שזה ייראה כאילו זה טבעי. אם הן רוצות לעשות בלונדיני, אבל רק ב... בפסים מסוימים. זה לעשות גוונים בשיער. ואיך קוראים לזה אם אני לוקח זה? אלה? הקצוות. הן אוהבות לעשות בו בלונד. נכון. רק שבסוף יהיה בלונד כזה. כל אישה אוהבת להיות בלונדינית, פחות או יותר. ואיך קוראים... גולגול, קוקו. כן. זה תסרוקות. תסרוקות, כן? כן, את זה אנחנו פחות מתעסקים. אני רוצה להודות לך, אלכס. תודה רבה לך. Franchement, il est bon. Il est excellent. Accueil, sourire, bonne humeur. Ça donne envie de revenir. אני אחזור. אין בה, עכשיו בוא תשלם לי. Bon, je dois passer à la facture. Désolé, coupez la caméra, coupez. Vous voulez suivre notre formation en ligne Accours d'Hébreu le Club? Alors, rendez-vous sur accoursdhebreu.fr et apprenez l'hébreu comme jamais en profitant d'un e-learning de A à Z, ou devrais-je dire de Aleph à Tav. Merci à Noé pour leur soutien et merci à notre partenaire Beivrit.